אקיל לפרום רנושי ואנושי ואתן. האקיל הגדול. ואנחנו ניגשים עכשיו אל המשפיע מקהילת חב"ד בנצרת עילית, הרב החסיד, הרב אלעזר קנינג, אקיל של גאולה. בבקשה. של גאולה, בכיכר הגאולה, בפרשת השבוע, בפרשת השבוע כתוב על מלך המשיח. אבל מי אמר לנו ובישר לנו את מלך המשיח? בלעם הרשע. הוא בפרשה, הוא בא לקלל, והקדוש ברוך הוא הפך את הכללה לברכה של מלך המשיח. מלך המשיח יש לו כוח להפוך את הדברים הכי לא טובים לטוב של גאולה. מלך המשיח יש לו כוח להפוך בית חולים לבית רפואה. מלך המשיח יש לו כוח לקחת נכי צה"ל ולתת להם שם נפלא, מצויני צה"ל. מלך המשיח יש לו כוח לקחת את פוטין, שהוא היה מראשי הקג"ב, ולהפוך אותו לידיד של הרב לזר, הרב הראשי של מוסקבה. מלך המשיח יש לו כוח לקחת דור אחרון של גלות ולהפוך אותו לדור ראשון של גאולה. אחד הסמלים של חסידי חב"ד בהתוועדות, שאוהבים לעשות מהפכות על השולחן, מתגלגלים. אנחנו יודעים לגלגל את העולם. מגיעים שליחים של הרבי מלך המשיח שליטה לכל מקום בעולם. הם לא באים כתיירים, הם לא באים גם לבצע את השליחות. כמו שרש"י אומר, השליחים שנשלחו לרגל את יעזר, הם כבשו את המקום. השליחים של מלך המשיח הופכים וכבר הפכו את כל העולם לעולם שרוצה גאולה. כולם רוצים משיח. מלך המשיח הפך את בני ברק למקום שהכי הכי מדברים שם על משיח. מלך המשיח פנה לכל עם ישראל, לכל בני ובנות ישראל, בכל מקום שהם, וביקש מכולם לקרב. זה היה נשמע לנו קצת מוגזם שהרבי לא פונה רק לחסידים, אבל ראינו שכולם היום מקרבים. מדהים הכוח שמלך המשיח הוריד לעולם להפוך את העולם. הוא פרצת ימה וקדמה וצפונה ונגבה. לקחת כיכר כזה, יש כוח להפוך אותו, ומכאן ניקח את הכוח בכל מקום שאנחנו מגיעים לבשר לכולם את בשורת הגאולה, שהרבי מלובביץ' הוא מלך המשיח. שאלו פעם את הרבי, למה החסידים שלך כל כך אוהבים אותך? אמר להם הרבי, כי אני אוהב אותם. אותה שאלה אפשר לשאול, איך זה שיש דיון בכנסת על הרבי מלובביץ'? כולם אוהבים אותו, כי הרבי אוהב את כולם. כולם מרגישים בלב אהבה נפלאה לגואל שלנו. יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח, לעולם ועד.
יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח אלוהינו ועד הרב אלעזר קנינג כהרגלו בקודש מלאים אותנו ואנחנו חוזרים לרוב שירה וזמרה עם מוטי שטיימיץ בבקשה